בעצם כל הטומאות שמסתובבות באוויר הן מתישות את האדם, מקשות עליו, זה לכו לעלמא. זה לית מה זה פאלי, שאף אחד לא יחלוק על זה, שכשיש דברים מסתובבים באוויר, זה מקשה על האדם, מקשה עליו. ויודעים את זה משמיים, יודעים את זה. והשכר כפול ומכופל, אבל תכל'ס זה קשה. מה זה טומאות? זה כל פעם מחדש, להתניע, לייצר אנרגיות, להתחיל מחדש, עוד פעם חשק חדש, אחרי שאדם לוקחים אותה כל פעם מחדש. זה טומאות שמסתובבות באוויר, זה מוריד את החשק, פתאום לוקח את החשק. ניסיונות בלי סוף. שמירת עיניים, כמה זה דבר קשה, אדם יוצא לרחוב, אדם יכול פה להחליט החלטות כאלה נפלאות, הוא שמע את השיעור, הוא אומר, אני שומר את העיניים, כל הגאולה על זה, אני הולך לשמור את העיניים, לא מסתכל, גמרנו, החליט, פה החלטה כזאת נפלאה. באמת, זה תפס, שבוע וחצי היה, אריה, אחרי שבוע וחצי, נפילה כזאת, עד שהוא ישמע פעם שיעור הזה, ועד שמחדש, ואחרי זה עוד פעם נעשה סיכום, אני מחליט החלטות, וזה לא רציני, עזב, אני כנראה כזה, ועזב אותי, הרב הזה מסבך לי את החיים, תן לי קצת רגיל, וגמרנו, מה יצא לי מזה? אבל הוא לא יודע שבשמיים, בחודש וחצי, בשבוע וחצי הזה, התפעלו ממנו. וכשהוא יתחיל עוד פעם מחדש להתניע, עוד פעם התפעלו ממנו. כי זה קשה הרבה יותר, שהאדם כל פעם מתחיל, ועוד פעם, כמה אנרגיות אדם צריך להשקיע, שהוא מתחיל משהו ולוקחים לו את זה ועוד פעם, זה הרבה יותר נעים לו שהוא מתחיל והוא עקבי בדבר, יש לו גם את התענוג ואת הכיף הזה, שאני פה עקבי, מה שאין כן, מפילים אותו, ועוד פעם מחדש לייצר אנרגיות, אז כמה זה קשה, אבל בשמיים מתפעלים מהדבר הזה, כי זה ניסיון קשה מאוד, אדם מתחיל מחדש, ועוד פעם מנחיתים אותו, ועוד פעם מנחיתים אותו, באיזשהו שלב מבין, כנראה אני סוג ג' אני כנראה אדם כזה שמחליט החלטות ולא עומד בזה. יש לי לא מספיק עקבי, אני לא רציני. אז אמרתי, אני כנראה אדם ירוט, ואין לו חשק להם, ממשיך, אתה מגיע ככה בקושי. אבל אנחנו כולנו סובלים מהתופעות האלו, כולנו כמעט, חוץ מיחידים בדור לשמות מיוחדות, זה דבר כי הטומאות שמסתובבות באוויר מנחיתות את האדם כל פעם מחדש. הוא מחליט דברים, ועוד פעם נוחת, כל פעם מחליט פעם נוחת. באים הצדיקים גלים לנו, איזה נחת יש בשמיים, שהאדם כל פעם מתחיל מחדש. כמה אנרגיות הוא צריך להתחיל מחדש. כי האדם כבר אומר, גמרנו, אני מכיר את עצמי, אני כזה. הייתי כזה שנה שעברה, החלטתי אחרי ראש שנה, החלטתי יום כיפורים, החלטתי כאלה החלטות. ומה יצא מזה? עוד פעם החלטתי אחרי זה בסוכות, אחרי זה פעם החלטתי בחנוכה, אחרי זה החלטתי בט"ו בשבט, אחרי זה החלטתי בפורים. אני כל פעם מחליט, מה יצא מזה? תראה איך אני נראה. אני נראה סתם האדם שמחליט החלטות, לא יוצא משום דבר. והוא לא מבין איזה נחת רוח יש בשמיים. כל פעם שהוא התניע מחדש, כמה אנרגיות, כמה השקעת להתניע מחדש. הוא לא מבין איזה נחת רוח יש בשמיים. שכל אחד צריך לתפוס את הנקודה שמתחילים מחדש למרות הכל כל פעם מחדש. כמה שאתה מתורגל בזה, יותר מתוכנת בעניין הזה להתחיל מחדש, הוא עלה על הפסים, הוא תפס את הנקודה של רבנו. הוא תפס את הנקודה מה רוצים פה, על מה תהיה המלחמה. כמה שלום יפה תפס את הנקודה הזאת, שמתחילים מחדש, זה עיניים, זה תפילה, זה סדרים, זה תורה, זה צעקה לשם, זה מקווה, זה תיקון הכללי, זה עוד פעם התבודדות, זה עוד פעם בית הכנסת, עוד פעם לשיעורים. הכל מחדש, כי פה זה לא אוניברסיטה רבותיי. השיעורים שלנו זה לא אוניברסיטה. זה לא שיעורים יפים, רעיונות יפים. פה זה חומר מה להתחנן להשם יתברך. לא המדרש עיקר אלא מעשה, אדם צריך לבקש מהשם. ברגע שאדם תפס את הנקודה, כל הדרך של רבנו זה לבקש מהשם. אדם יכול לשמוע הרצאות יפות, נפלאות. הרב הזה תותח על. כמה אמרו לי, הרב הזה תותח על, אתה תותח על. לא יודע מה תותח על, לא יודע מה זה. זה תותח על, מה אתה תותח על? לא יודע איך זה עובד, תותח על. מה יצא לך בכל הסיפור הזה? תותח על, הפציץ, תותח. תכלס, מה נשאר לו בעצם? כלום, תותחים. לא יודע כלום מה נשאר לו בכל הסיפור הזה. כלום. מה אתה בא שתעשה אוניברסיטה, אתה חושב פה? רעיונות יפים, איזה רעיונות יפים, איזה יופי, זה הנקודה. הנקודה תיקח חומר לבקש, להתחנן להשם, ריבונו של עולם. אני צריך הרבה רחמים, אני שומע כאלה דברים חשובים ולא מקיים. מה יהיה איתי? על מה מדובר פה? על מה מדובר? מדובר פה על השפיץ של השפיץ.